כן. ויען יוסף את פרעה לאמור בלעדי אלוהים יענה את שלום פרעה. אנחנו נחשוב תמיד כי יראה בחוכמה שני דברים הם מה? יראה לחוד וחוכמה לחוד. ומישהו יראה השם הוא צדיק גדול, אך תואר חכם לא יהלמנו. לא מחייב שמי שירא השם הוא גם חכם גדול, אז הוא צדיק, כל הכבוד לו, אבל מי אמר שהוא חכם? ככה נחשוב תמיד. למשל, איש אשר יברך מבורך, אדם שהברכות שלו מתקבלות אצל הקדוש ברוך הוא, לאותו כי הינו מקורב אצל הקדוש ברוך הוא. אבל האם נתברר בזה כי הנה הוא גם חכם ונבון? ויש לסמוך עליו בהנהגת בית מסחר גדול? ככה אנחנו סוברים וחושבים תמיד שזה לא קשור, לא קשור. אמנם לא נשתרשה בנו הטעות הזו רק מכיוון שנשכח מאיתנו ברבות הימים, כי יראה היא חוכמה. עצם היראה היא חוכמה. והיראה איננה לכל פושט יד לעשות ירא וצדיק בן לילה, אבל יש ליראה מהלכים על פי דרכי חוכמתה ובהם אופן השגתה. זאת אומרת, יראה זה לא בא ככה, אחד מחליט להיות ירא שמיים אז הוא נהיה. יש לה מהלכים על פי דרכי החוכמה שלה, והדרכים האלה מביאים לאופן השגתה. כדי להתחקות במהלכה ולקנות את חוכמתה. ומקרא מלא אמר הפסוק, הן יראת אדוני היא חוכמה. הן בלשון יווני אחת, יראה היא חוכמה, זה אחד, זה דבר אחד, יראה זה חוכמה. והנה יוסף פתר חלום פרעה והודיעו אלוהים את עתידו. פרעו חלם חלום, והאלוהים הודיע לו את פתרונו. כאשר יוסף אמר, בלעדי אלוהים יענה את חלום פרעו. פרעו השתומם ואמר לעבדיו, הנמצא חזה איש אשר רוח אלוהים בו? מאיפה פרעו מבין אם יש בו רוח אלוהים, אין בו, והנמצא חזה, והוא כבר אומר שוודאי שבכל העולם כולו לא יימצא אחד כזה. הלא הכירוהו רק לאיש אלוקי אשר אך תואר צדיק וכדומה יעלמנו, ולא תואר חכם. אז איך הוא אומר כזה דבר? והנה פרעו תכף בשומעות הפתרון אומר לו, אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. איך הוא פוסק מזה שהוא קרוב לאלוקים, ואלוקים הודיע לו את פתרון החלום, כמו שהוא אמר שאלוקים יודע את חלום פרעו? אז איך הוא קבע פרעו שאין נבון וחכם כמוך? ממתי מסקנה זו מתבקשת? ומסר לו מיד את כל הנהגת ארץ מצרים, וגם עשהו משנה למלך. מה יתרון חוכמה מצא בו? הלא רק צדיק וקרוב אל השם יתברך, ראה אותו שהשם הודיע לו מה פתרון החלום. איך אתה מגיע למסקנה
שהוא חכם ונבון ואין כמוהו, ואתה נותן לו את כל הממשלה. איזה מין דבר זה? איי, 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 אם היה פרעו בדור הזה, הדור הזה היה מסודר. מייבין גדול היה פרעו. אכן פרעו היה חכם גדול. ואז היו עוסקים בקניית המעלות הרוחניות. רק הייתה האמת נעדרת מהם. הגויים טעו ושגו אחרי עבודה זרה. והיו מוטעים לחשוב שגם למזלות יש כוח והשפעה ויכולת. והעד לכך זה עמלם בחוכמת הכישוף, שהיא חוכמה גדולה כמבואר ברמב"ן. גם דורם היה דור קרוב מאוד לאברהם אבינו, שהודיע את אלוקותו התברך ועשה נפשות רבות. ואיך עשה אברהם אבינו נפשות רבות? במה הוא עשה נפשות רבות? מישהו יודע במה הוא עשה נפשות רבות? במה? כן, אבל במה הוא עשה את זה? כן? אם לא בחוכמה, כי היראה היא חוכמה. הוא היה ירא שמיים גדול, ולכן הוא הצליח להחזיר בתשובה, לגייר את כולם. כתוב כל שיש לו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אז זאת אומרת, יראה היא חוכמה, זה החוכמה. אנשים נסים ללמוד דמגוגיה, דיבורים, קשקושים, קורסים למרצים וכל מיני קשקושים. אם יש יראת שמיים, הדברים נשמעים. אם אין יראת שמיים, הדברים עוברים, עוברים. לכן, גם הם ידעו, כי מישהו ירא גדול, ירא שמיים גדול, לאות הוא כי גם חכם גדול הוא. וכאשר ראה פרעו שיוסף מקורב לשם יתברך כל כך, כמו שכתוב, אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת, הלא יתרון לך בחוכמתך באופן אחר, ואין נבון וחכם כמוך. הנמצא כזה איש אשר רוח אלוהים בו, ולכן בהכרח שיש לך גם יתרון הכושר והסגולה בהנהגת המדינה, ולכן אתה תהיה על ביתי ועל פיך יישק כל עמי. שמעתם איזה מסקנה של פרעו? מי נותן את הכיסא שלו למישהו אחר? מי נותן תפקיד ושררה לבן אדם שעוד לא התנסה? איך אתה יכול לתת לו? בגרות הוא עשה, ליבה הוא למד, באוניברסיטה הוא היה, תואר ראשון שני. איך אתה נותן לו להיות הכלכלן הגדול ולתת לו הנהגת מדינה? הוא ירא שמיים, הוא קרב לקדוש ברוך הוא. אם הוא ידע להגיע לדרגה כזאת, אין נבון וחכם כמוך. אדם שיכול להניח את כל התפל ולעסוק בעיקר, לזרוק את כל אבלי העולם ולתעסק בעיקר, אדם כזה יכול לנהל עולם ומלואו. למה? למה אנשים לא מצליחים? כי הם נתפסים לדברים התפלים ולא מתעסקים בעיקר, לכן הם לא מתקנים את העם ולא מתקנים את הציבור ולא מתקנים את ההנהגה. אבל מישהו ירא שמיים, הוא יודע להתמקד בנקודה העיקרית האמיתית ולזרוק את כל השאר, ממילא אדם כזה יוכל להתמקד ולהתמסר ולעשות את אשר צריך, אפילו אם אין לו ניסיון מוקדם ואפילו אם הוא לא למד את התחום. וזה סוד גדול שפרעו ידע אותו, בגלל שגם הוא היה חכם, לא ירא שמיים אבל חכם. לכן הוא ידע שחוכמתו של יוסף היא לאין שיעור יותר מחוכמת כל אדם. הנמצא איש כזה, לא, תתחפש בכל העולם, לא תמצא איש כזה.
אחד שאומרים לו, שמענו שאתה יודע לפתור חלומות, אז במקום להגיד, בטח, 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 תראה, הנה אני אראה לך את הרזומה שלי, אתה יודע כמה חלומות פתרתי? הוא אומר, תשכח מזה, אני לא יודע כלום, בלעדיי, האלוהים יפתור, אני לא פותר כלום, אם הוא יגיד לי מה להגיד, אני אגיד, אם לא, לא. מה היה צריך להגיד לו פרעה? קישתה, לך בחזרה, מה הביא אותך? מה, אני צריך אנשים שיספרו לי סיפורים? מה אתה רוצה להתפטר? כאילו אתה תגיד, הוא אמר, לא אני. ואחר כך תשתחרר, אם זה לא יצליח, לא יהיה נכון. אתה עובד עליי, אתה מפיל את התיק על מישהו אחר. יוסף לא מעניין אותו שום דבר. שם שמיים שגור על פי, הוא יודע שהכל מאיתו יתברך. מישהו הוציא אותו, ויחלף, סמלותיו ויריצו מן הבור, צ'יק צ'ק, הוא קובע את הכל. הוא קובע את הכל. הוא דאג שימכרו אותו, הוא דאג שיצל פוטיפר, הוא דאג שיהיה 10 שנים, עוד 2 שנים בונוס. ואחרי זה הוא הריץ אותו ל-80 שנה של מלכות על כל העולם כולו. עוד לא היה מלך בעולם שמשל ומלך בעולם כולו 80 שנה. רק יוסף הצדיק. בכוח מה? יראת שמיים שהייתה לו. הן יראה, היא חוכמה. זאת אומרת, אם אדם יש לו יראת שמיים, אם הוא מקורב לשם, בטוח וברור שהוא גם חכם ונבון, ואפילו פרעו הבין זאת, ונתן לו לשלוט על כל הממלכה כולה וכל העולם כולו. רבי חנניה אומר לך שאומר, רוסו הגוז בכל זה קודת ישראל, לפי כוח, בואו להם תראו לסבוד השנה, מור אדנו וסמן, סדגו, יחד.